שלום לכם ילדים. אני יודעת שאני מאוד מאוד מתגעגעת אליכם, ואני חושבת שגם אתם מאוד מתגעגעים לחברים, לגן, למשחקים, לסבא ולסבתא. אפילו אני מאוד מתגעגעת לנכדים שלי שלא ראיתי אותם המון זמן. היום אני רוצה לספר לכם סיפור על שאול, שאול החתול. שאול החתול, הנה שאול החתול. ושאול החתול, האמא שלו קנתה לו נעליים לבנות. והוא אהב מאוד את הנעליים החדשות הלבנות שלו. והוא תמיד הלך ושר. אני אוהב לצעוד בנעליים לבנות, בנעליים לבנות. אני אוהב לצעוד. אבל אוי! אוי, הוא נכנס לשדה מלא תותים. אוי, בנעליים שלו הלבנות. הוא נכנס לתוך השדה שמלא בתותים. ומה קרה לנעליים שלו? לאיזה צבע הפכו להיות הנעליים של שאול? הנעליים שלו הפכו להיות בצבע אדום. אבל שאול החתול בכה? לא, לא, לא. מה פתאום? הוא המשיך לצעוד ושר. אני אוהב לצעוד בנעליים אדומות, בנעליים אדומות. אני אוהב לצעוד. אבל אוי, אוי, מה קרה? שאול החתול צעד לעבר שדה מלא מלא באוכמניות. ומה קרה לשאול החתול? מה קרה לנעליים הלבנות של שאול החתול? הנעליים הלבנות של שאול החתול הפכו להיות בצבע כחול. אבל שאול החתול בכה? לא, לא, לא. מה פתאום? שאול החתול רק הלך ושר. אני אוהב לצעוד בנעליים כחולות, בנעליים כחולות. אני אוהב לצעוד. הוא צעד וצעד, ולפתע הגיע למקום מלא מלא בבוץ. הוא נכנס עם הנעליים שלו לתוך השדה של הבוץ. ומה קרה לנעליים של שאול החתול? הנעליים של שאול החתול הפכו להיות באיזה צבע? בצבע חום. אבל האם שאול החתול בכה? לא, לא, לא. מה פתאום? שאול החתול לא בכה. הוא המשיך לצעוד ושר. אני אוהב לצעוד בנעליים חומות, בנעליים חומות. אני אוהב לצעוד. ואז הוא צעד וצעד וצעד ונכנס לתוך שלולית גדולה של מים. ומה קרה לנעליים של שאול החתול בתוך שלולית המים? בתוך שלולית המים הנעליים של שאול החתול הפכו להיות שוב לבנות. הם הפכו להיות שוב לבנות, אבל הם היו מאוד מאוד רטובות. אבל שאול החתול בכה? לא, לא, לא. מה פתאום? שאול החתול לא בכה. הוא רק הלך ושר. אני אוהב לצעוד בנעליים רטובות, בנעליים רטובות. אני אוהב לצעוד. מה אנחנו יכולים ללמוד מתוך הסיפור? אנחנו יכולים ללמוד שלא חשוב בתוך מה אתה דורך, העיקר שנמשיך בדרכך ותשיר את השירים שלך ויהיה לך כיף, כי החיים יפים. כמו התקופה הזאת, שכל התקופה הזאת שלא כל כך נעים לכם אולי, אבל התקופה הזאת תעבור ויהיו לכם חיים יפים, כי אתם אלופים. להתראות.